אז הדוברים הבאים שלנו הם ניר ברם ומיכאל הללו, הם יוצרו את הסרט הארץ שמעבר להרים, והם ידברו, יקרינו קטע קצר וידברו. זלבורג? זלבורג. מה סבא שלך עשה? מה עובד? סבא שלי היה בור, יש לו אדמה. היה אוכל מהאדמה מבור. אבא גדל דברים? בטח. ואז מה קרה? זה היה ב-48 שהיו בור. שמעו שיש מלחמה, שהיהודים נכנסו היהודים לבור. התחילו לשמוע, יורות. שמע את כל זה, ברח. לקח את הילדים שלו, פחד על הילדים שלו וברח, הלך. אז זה המקום שאתה קורא לו בית? בשבילך? זה? בשבילי? זה כל החיים שלי. אתה עכשיו תגיד לי. אני גר במחנה שעופר. אני יוצא מהבית, חוץ מזבל מה אני רואה? נכון? יש מדריכה אל הילד שילך עליה? יש אוויר כזה שאתה יכול לנשום אותו? יש עצים כמו שאתה רואה בו? מה יש שם? זרקו אותנו שם, מה יש שם? תגיד, בכל הקטע הזה שמדברים על שלום, על כל הדבר הזה, אז מה זה בשבילך שלום? שלום? כמה ילדים נהרגו מהמשפחה שלך? תשאל אותי כמה ילדים נהרגו מהמשפחה שלך. הרבה. בגלל מה? בגלל מה? תגיד לי, בגלל מה? בגלל המלחמות. בגלל האדמה. בגלל שכל אחד הוציא אותו מהבית שלו. אתה מבין? אבל כשאתה מסתכל על האדמה הזאת כמו שהיא עכשיו. כן. אז אין פה כלום. מה אין בו כלום? אין פה את הבתים. לא, אבל אין פה את הבתים. לא צריך. לא צריך? לא צריך. לא צריך. אני אמרתי לך, אני לא מעניין אותי שאני אגור בבל לבו. אני מעניין אותי להחזיר לבו. מהוון הזה אני אעשה את הבית. אתה רואה את הוון הזה? מזה. אני מחזיר את הבית. אני מחזיר את הבית ואני ככה. אני יושב בשקט בו. אז מה זה כל ה... כשאנחנו מדברים על שתי מדינות וכל הדברים האלה? תשמע, זה אף פעם לא יהיה. תראה. אף פעם לא יהיה. אבל אבא שלך ישמעאל אמר שיהודים וערבים יחיו ביחד במדינה אחת. אם לכולם לא תהיה אזרחות באותה מדינה. זה לא יהיה, אף פעם. אתה מדבר על השטויות. וואלה. אתה מדבר, אתה מחליט, אתה אומר, אם יהיה. אם יהיה. זאת מילה, אם יהיה. אתה מבין, אתה מוציא את זה מהפה שלך. אם יהיה, וזה לא יהיה. רק כשהוא נסע משם הבנתי. אני דיברתי איתו על גבולות, פתרונות, כל הדברים האלה. הוא דיבר איתי על בית. ואני רוצה לדבר על משהו שקשור יותר לחוויה שלנו, כי הסרט הזה, כמו שלא מעט חברים פלסטינים אמרו לי, הוא יותר בשביל הישראלים, בגלל שלפלסטינים הוא לא מספר שום דבר חדש. בערך בשנת 2010 או 2011, הייתה לי תחושה שהלכה והתגברה, שכל הפתרונות שאנחנו מדברים עליהם, ושאני מדבר עליהם, הם פתרונות זומבי, ושהן לא קשורות באמת למרחב הזה ולמה שאנשים מרגישים. וזה התחיל כשהסתובבתי בעולם יותר עם הספרי פרוזה שלי ופגשתי פלסטינים, והייתי מדבר איתם על, על שלום ועל שתי מדינות ועל 67 ועל הכיבוש, ואז הם היו שואלים אותי, מה אתה רוצה להגיד לנו 48? מה דעתך בנושא הזה? מה עם הפליטים? מה עם הבתים? אתם חייבים לנו כסף, לקחתם לנו את הרכוש, אני מהכפר הזה, אני מהכפר ההוא, פגשתי אנשים כאלה בצ'ילה, באירופה, בארצות הברית, שאחד הדברים הראשונים שהבנתי, שלא בדיוק הייתי ער לו, זה שמדברים על זה כזכות אינדיבידואלית, שהרבה פעמים בשיח הישראלי זה מפורש גם רק כזכות לאומית, זאת אומרת רק הפלסטינים רוצים לחזור לבתים, ואז אם יחזור לבתים, אנחנו לא נהיה כאן, אבל שה... שיחה היא גם שיחה מאוד אישית, מאוד פרטית, ובניגוד נראה לי ללא מעט ישראלים שהתעסקו בנושא הזה, אני פשוט התחלתי להקשיב, ולהקשיב למה שיש להם להגיד. ולאט לאט התחלתי להבין גם דרך המפגש עם מירון, שאני חושב שמירון עבר אותה חוויה, מירון רפופורט שנמצא כאן, זה המטולטל הזה שם, שהוא הקים את התנועה הזו, שזה התחבר לי למשהו שמרון סיפר לי, שמרון היה עיתונאי בידיעות אחרונות באינתיפאדה השנייה,
והוא היה מסקר את האינטיפאדה, והוא ניסה להכניס כתבות לידיעות על פלסטינים שנהרגו פה ונהרגו שם, והוא לא הצליח. אבל כשהוא היה מדבר עם פלסטינים, הוא יותר ויותר שמע מהם את השיחה הזאת על 48, על מעין עולם שהיה כאן, ציוויזציה שלמה, שהיו לה כפרים ובתים ו... וחינוך ושפה והכל, שחלקה פשוט נעלם. ושגם אנשים שחיים בלבנון ובכלל פליטים אחרים, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על, על הפלסטינים שחיים פה, כאילו הסכסוך שלנו רק איתם. אבל בעצם, במובן מסוים, הסכסוך של הישראלים הם הפלסטינים בכל העולם. כי גם פלסטינים מחנה פליטים בלבנון, כמו שפגשתי לא מזמן בקוסובו, שמשפחה שלו היא מירמוך, והוא חי בירמוך, הוא רואה את המצב שלו, את החיים שלו, כחלק מהכיבוש הישראלי, כתוצאה מ-48, כתוצאה עם מה שקרה כאן. והסרט הזה, וגם הספר, הוא בעצם רוצה לנסות לנהל שיחה כזו. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על זה, יש פה גם מימד רגשי, אנושי, פוליטי, שאנחנו לא מתעסקים בו. אני חושבת שהפתרון הצודק והישים היום הוא מדינה אחת לכולם. זה לא כזה קל, כן? זה נשמע נחמד וזה נשמע כזה קלית, אבל קל זה לא הולך להיות, אבל אני יודעת ומאמינה שזה הפתרון שהוא גם מקובל על שני צדדים. אולי תל אביב הם פחות אכפת להם מחברון ולא יודעת מה עיר האבות וכל מיני שטחים בשטחים, אבל זה לא כל, זה לא הדעה הרווחת, וכמובן גם פלסטינים שלא חושבים שפלסטיני לא רק רמאללה ורוואבי, ויש פלסטינים, ובמיוחד פלסטינים במחנות הפליטים, שרובם גורשו בעצם גבולות 48. אז כל העניין הזה שאנחנו חושבים, שאנחנו מדברים רק על 67, כשאני אומרת אנחנו בעצם זה הצד הישראלי, זה פחות רלוונטי, כן? כי השור שבעיה מבחינתי, ואני בן אדם פרגמטי, כן? אבל זאת לא רק אני מחליטה, הוא בעצם 48. עכשיו, ברעיון הזה של מולדת אחת ושתי מדינות, הכוח שלה שהיא מתייחסת למרחב הזה בין הים לנהר כישות מדינית אחת, זה הכוח שלה, אי אפשר לחלק אותו. אז אם אי אפשר לחלק אותו, אז צריך להתייחס אליו בתור ישות מדינית אחת. עכשיו, מה בתוך הישות הזאת? זאת השאלה. אני בדרך כלל, כשאני מדבר על פיוס, ויש לי תזה בזה, אז כשאני מדבר על פיוס, אני מתייחס גם למרחב הזה כישות מדינית, כתוצר של אותו תהליך של פיוס שאני דיברתי עליו, שאני מוכן כפלסטיני או כמישהו שחושב אחרת מההגמון היהודי, אני מוכן שזה ייקח 30 שנה, רק שבסופו של דבר נגיע למשהו שנמנע באמצעותו את האלטרנטיבה לזה, שזה רק זוועות. זאת אומרת, מישהו שבדרך כלל כשאני מדבר את זה גם בפני הפלסטינים, אז אומרים לי, מה פתאום, תעזוב, מה אתה מפחיד אותנו? אבל קחו בחשבון מה קרה בסוריה, אבל בוא נגיד שלא, אבל תקחו את שנות ה-90 ביוגוסלביה. מה קרה? תוך יומיים שלושה הדברים קרו שם, התהליכים ההפוכים, איזשהו מדינה מחוברת ועמיד ביחד וקבוצות אתניות שחיים באיזושהי מסגרת. המסגרת התפרקה, ואז האנשים נלחמו אחד בשני, גם השכן בשכנו. אבל קחו 48 חיפה, בשלוש לילות. העיר רוקנה מתושבי הפלסטינים, רק שלוש לילות, לפני השלוש לילות האלה, אנשים חיו כרגיל, כל אחד בעבודה שלו, בעיסוקים שלו, אפילו בבתי קפה שלו, אבל שלוש לילות, והעיר רוקנה לגמרי מהתושבים שלה. היוזמה בעצם יצאה פתרון שמבחינתי הוא יכול להיות מה שנקרא להכשיר את הקרקע לפתרון האולטימטיבי, וזאת מדינה אחת. למה בעצם מדינה אחת? כי הפלסטינים לא יוותרו אף פעם, כן, על 48, כי נוצרה בעיית פליטים של 48 ולאו דווקא של 67. אני לא חושבת שאפשר אחרי איזה 70 שנה או 80, אני לא יודעת כאילו מתי ייפטר הדבר הזה, לחיות ביחד במדינה אחת. צריך איזושהי הפרדה שבה פלסטינים יחושו וירגישו חופש תנועה כלשהו, כן? אי אפשר
יום אחרי, יום לפני יהודי עומד במחסום עם, לא יודעת איך קוראים לדבר הזה, איך קוראים לו את זה? M16 זה קוראים לזה? לא הייתי בכלל בית, בכלל בבית אצל אמא. ויום אחרי אנחנו גרים באותה מדינה. זאת אומרת, הפלסטיני לא רוצה לראות ישירות ישראל, הוא רוצה קצת לנשום, לחיות בלי מחסומים, בלי, במקום להגיע מכפר לכפר תוך 20 דקות, לעשות איזה שעתיים. ולכן היוזמה הזו היא פרפקט, כמשהו שהתחלתי, אבל לא הצד יהודי יוותר על בעצם מה אתה עושה גם עם המתנחלים. המתנחלים לא יצאו משם, אוקיי? לא כולם מעניין אותם תל אביב, יש אנשים שחברון מבחינתם הדבר, והפלסטינים גם לא יוותרו על 48. ומכיוון שגם שני הצדדים לא מעוניינים לוותר, אז אולי סוג של יעני, רס בן ענה יעני, זה מה שיקרה. אז זה מה שאני חושבת על היוזמה, ושהיא פרגמטית מאוד, אבל רק כהתחלה. אחי הקטן מלמד היסטוריה איסלאמית בלונדון, יושב הרבה בספרייה הלאומית באנגליה, והתיידד עם המלצרים הפלסטינים, יש שם שני מלצרים פלסטינים, דיבר איתם, דובר ערבית, והם סיפרו לו שהם מהכפר הכי יפה בפלסטין, הם מחיריה, והם יודעים שזה המקום הכי יפה בפלסטין, זה מלא נחלים וגינות, והמקום הכי יפה. עכשיו הוא גדל בתל אביב כמוני, ואנחנו יודעים מה הדימוי הישראלי, התל אביבי, לחיריה. אז זה לגבי העניין של הדימויים, ולהבין הקושי שלנו להבין את היקום המקביל הזה. אנחנו כיהודים, להבין את היקום המקביל הזה של אותה דרום רמת גן, חיריה, שבעינינו המקום שאליו זרקנו את הזבל, ויושבים אנשים בלונדון וחושבים שזה המקום הכי יפה בעולם והם יחזרו אליו. אנחנו צריכים להבין את היקום המקביל הזה. עכשיו אני רוצה לחזור ממש בקצרה, כי אין לי הרבה זמן, אני מבין, לדברים שמרזוק אמר בהתחלה, לעניין של הניצחון הישראלי וההשלמה הפלסטינית עם הניצחון, ה-so-called ניצחון הזה. א', אני בתור יהודי וישראלי רואה גם את החולשות יותר מאשר הפלסטיני רואה. כי אני רואה אותו בפנים, ואני חושב שכולנו רואים את החולשות הישראליות יותר מאשר רואים הפלסטיני. אבל מעבר לשאלה הזאת, אני חושב שזה נכון. יש משהו מאוד נכון בניתוח של מה שמרזוק אמר. הישראלי, הפרויקט הזה ניצח. ניצח במובן הזה שיש פה 6 מיליון יהודים, והדבר הזה לא ייעלם. לא ייעלם, תל אביב לא תיעלם, גוש דן לא ייעלם, ושום יקרה. לא יקרה. אנחנו פה יהודים, 6 מיליון יהודים. העניין של 48 רלוונטי, כי כמו שמרזוק מתאר, שיש הכרה ברחוב הפלסטיני, גם בתוך ישראל וגם בגדה, בנוכחות היהודית הזאת שלא הולכת להיעלם, אנחנו היהודים צריכים להכיר בנוכחות הפלסטינית, זאת הקיימת וזאת הנחלמת, זאת אומרת, האלה שחולמים לחזור לכאן, כגם חלק מהמקום הזה. זאת אומרת, תמונת הראי של מה שמרזוק תיאר, של ההכרה הפלסטינית בנוכחות היהודית שלא הולכת להיעלם, צריכה להיות תמונת המראה, צריכה להיות שאנחנו היהודים נכיר בכך שיש פה נוכחות פלסטינית, הייתה, תהיה ותמשיך. תודה. זוכרות בהתחלתה היא התעסקה יותר נכון באיסוף ידע ומידע, וגם לקדם הכרה של הציבור הישראלי לנכבה הפלסטינית. תוך מספר שנים אנחנו קלטנו שכיוון שאנחנו מבינים שהנכבה היא אירוע מתמשך, אז יש להתייחס גם להווה ולהשלכות של האירועים שהיו ב-48. וכשנדרשנו לספר גם לעצמנו וגם לקהל שאנחנו במגע איתו, אז מה? מה הצעד הבא? מה אתם חושבים? איך התיקון שאתם מבקשים לעשות במרחב הזה עם הפליטים הפלסטינים ועם עם הפלסטיני יכול לבוא לידי מימוש במרחב עצמו?
ולכן התחלנו לחשוב על שיבת הפליטים כאופציה שעליה יתבסס תהליך עשיית הצדק עם העם הפלסטיני. ובהתחלה זה היה מאוד מאתגר לתכנן ולחשוב על שיבה, כי בעבר זה יותר לזכור, זה יותר לתעד את היישובים שנהרסו ולבקר ולעשות פעילויות, ופחות לחשוב ולתכנן. מתוך הלמידה שעשינו, גם בתוך הארגון וגם עם אנשים נוספים, גם פלסטינים וגם בינלאומיים, אנחנו מבינים שמימוש השיבה בנוסף להיותו דבר אפשרי ודבר חיוני כדי להגיע לשלב של צדק, הוא גם מורכב. האתגר שעומד כאן, שאנחנו מתכננים שיבה למקום אחרי 70 שנה, מהכיבוש של המקום הזה. עכשיו, התכנון הוא לא רק קשור באיך אנחנו בונים את המקום, איפה שמים את הבתים. התכנון הוא גם קשור באיך אנחנו רוצים שהכפר ייראה. האם אנחנו רוצים את הכפר שיראה בדיוק איך שהיה ב-48? הרי חיים השתנו, אנשים לא מתעסקים בחקלאות, למשל, כמו שזה היה אז. יש הרבה אקדמיים, וגם עוד משהו שהוא מאוד מאתגר, כי עדיין בחברה הפלסטינית הנושא של השיבה, למרות חשיבותו, זה נתפס כחלום, או זה נתפס יותר ברמה הרומנטית מאשר ממש ברמה הפרקטית. אנחנו יודעים שאין היום שום גורם רשמי, פוליטי, מדיני, אפילו לא פלסטיני, ודאי לא ישראלי, וגם לא בינלאומי, שממסגר את החשיבה הזאת של מימוש זכות השיבה. הצעד הזה הביא אותנו להתחבר לארגונים פלסטינים בתוך מדינת ישראל, בראשם ועד העקורים, שהוא בעצם הגוף שמייצג את העקורים הפנימיים בתוך מדינת ישראל, ועוד שני ארגונים חשובים, ארגון בלדנה, שגם הוא פועל בקרב הצעירים הפלסטינים להגברת המודעות על הזהות הפלסטינית בארץ, והאגודה הערבית לזכויות האדם, שגם היא פועלת בקרב הציבור הפלסטיני בתוך מדינת ישראל, ובכללם העקורים הפנימיים. תלוי בהגדרה איך אתה מגדיר שיבה, כי היו כל מיני ניסיונות של שיבה. ב-48 שאנשים גורשו מכפרם ואחרי שנה חזרו וגרו בכפר לתקופה של זמן. מסעיות של הצבא הישראלית הגיעו, שמו בכוח את האנשים וזרקו אותם בגבול. זה היה הרבה פעמים, זה היה בהרבה כפרים. אנשים שמנסים לחזור, מגרשים אותם. זה מובן מאליו שהמסגרת הפוליטית והממסדית הישראלית הציונית היא לא תתמוך בשיבה והיא לא תחשוב על שיבה. בכלל, היא כל מה שהיא עושה ופועלת זה מניעת שיבתם של הפליטים. ככל שהמדינה יותר מוחקת זהות של פלסטינים, יותר מוחקת את ההיסטוריה שלהם ויותר מוחקת את המרחב, כך יותר ויותר פלסטינים וצעירים פלסטינים מרגישים יותר שייכות למקום. אנחנו למדנו שיש סוגים שונים של שיבות. זה, אם אנחנו מסתכלים על המרחב שאנחנו חיים בו היום, יש מקומות פלסטינים שהם עדיין ריקים, והמיקום שלהם הוא בתוך חורשות או בתוך פארקים, שהמחשבה לגבי השיבה אליהם תהיה שונה מהמחשבה על שיבה למקום שבמקום העיירה או הכפר הפלסטיני יש היום עיר ישראלית מאוד גדולה. הטיעון הדמוגרפי הוא אחד הטיעונים. אני חושב שמניעת השיבה על ידי הצד הישראלי היא הרבה יותר עמוקה מאשר עניין של מספרים. כיום חיים בתוך מדינת ישראל כ-300,000 עקורים פנימיים, שגם הם פליטים שגורשו מהכפרים המקוריים שלהם ב-48. מדינת ישראל נמנעת מאז 48 ועד היום להשיב את הפליטים האלה לכפרים שלהם. הרי הם כבר אזרחים ישראלים, והשיבה שלהם למקומות המקוריים שלהם לא תשנה את המאזן הדמוגרפי. אז נשאלת השאלה, למה מדינת ישראל לא מאפשרת להם לחזור למקומות האלה? אני יכולה להבין את הפחד ואת החשש של המיינסטרים הישראלי. זה פחד שמלמדים אותו בבית ספר, זה פחד ששומעים אותו בטלוויזיה, זה פחד שבכל מקום שאתה נכנס ואיך שאתה קורא ומדבר, הם מגדלים אותך על הפחד הזה. הפחד הזה הוא,
הוא המטרה של המשטר הקיים כדי לשמר את המשטר ואת המציאות הקיימת. התשובות שיש לנו הן בעצם תוצרים של הסדנאות והקבוצות שבדקו את העניין הזה. באופן מפתיע, הרבה פליטים פלסטינים הציעו רעיונות יצירתיים לגבי השיבה שלהם, והם גם נתקלו ונדרשו לשאלה הזאת אם במקום הכפר שלך יש עיר ישראלית בנויה, והיו מגוון של רעיונות ומגוון של תשובות. אפשר לבנות את העיר הפלסטינית במקום הכי סמוך והכי קרוב האפשרי לכפר המקורי שלהם. אפשר להצטרף למקום שהוא כבר קיים. אפשר, חלקם ביקשו הכרה בסיסית בזכות השיבה שלהם, והם לא בהכרח יגורו בכפר עצמו, אלא יקבלו את ההכרה על הרכוש והאדמה והבית והכפר, אבל יגורו במקום אחר, בעיר פלסטינית אחרת. אוהבים את נצרת, אוהבים את יפה, יגורו ביפה, ולא בהכרח בכפר עצמו. אנחנו משתדלים דרך הסדנאות האלה להעלות את היתרונות של השיבה על המרחב ועל האנשים שגרים כאן, במקום להישאר בביצה של הפחד ושל הבלתי אפשרי. התחום הזה של תכנון שיבה, דמיון שיבה, פרקטיקות של שיבה, הוא דבר שזוכרות התחילה לעשות עם ארגון פלסטיני מקביל בבית לחם, ארגון בדיל, ואנחנו בעצם עשינו תהליך הלמידה קודם כל על פנים ארגונית, ואחר כך ניסינו ללמוד מניסיונות אחרים בעולם שבהם אחרי סיום הסכסוך הייתה שיבה בפועל, וכתבנו ביחד כל מיני מסמכים ופרסומים איך אנחנו רואים בהקשר הפלסטיני את מימוש השיבה בפועל. המטרה של פרויקט עודנה בעיניי מתחלקת לשני חלקים. א', זה לדחוף ולהגביר את השיח על מימוש השיבה של הפליטים הפלסטינים והמשמעות שלה על המרחב. והמטרה השנייה זה לגייס את הקולות ואת האנשים שעוסקים בסוגיית הפליטים הפלסטינים, לא רק לזכות השיבה באופן תיאורטי, אלא למימוש באופן מעשי. אני חושב שפרויקט עודנה מצא אדמה פוריה ומוכנה לקבל את הכיוון הזה של חשיבה על שיבה. הצעירים הפלסטינים שהם עקורים פנימיים ברובם שמשתתפים בפרויקט הזה, תופסים את עודנה כהזדמנות כדי לממש או להבהיר או ליצור את הפנטזיה שלהם על דבר שהוא יותר מוחשי. באמצעות סרט, באמצעות פסל, באמצעות ציור, באמצעות שיר. אני זוכר תגובות מאוד מרגשות של הצעירים עצמם שאמרו בפירוש, זאת פעם ראשונה בחיים שלנו שנכנסנו לשלב הזה של חשיבה על איך תראה השיבה שלנו. אתם תפסו תמיד את המאבק שלהם כמאבק באוויר על זכות השיבה, ואף פעם לא דמיינו איך היא תתרחש ולא אמרו למישהו איך הם רוצים לשוב. התוצרים שהקבוצות בסופו של תהליך למידה וחשיבה הם תוצרים מדהימים, וגם השאלות שהם שמים והנקודות שהם מציעים לעצמם ולציבור לחשוב עליהם הם דברים מאוד חדשניים ומאוד מרתקים. עדיין יש קושי מלגעת ולהתייחס לכל השאלות, והשאלה הגדולה ביותר זה מה יהיה היחס של השווים לאוכלוסייה היהודית שחיה היום בתוך המרחב. צריך לחשוב. צריך לחשוב איך שכאשר הפליטים חוזרים, איך יהיו חיים משותפים פה, איך הם חוזרים. נכון, היום ביפה, בהרבה מהשכונות היפואיות, היום גרים ישראלים. אז מה עושים עם השכונות האלה? מה מוציאים את הישראלים ומכניסים את הפליטים הפלסטינים? כאילו יש הרבה שאלות שהן מאתגרות שקשורות לשיבה. עדיין אנחנו זוכרות, אין לנו תשובה על כל השאלות האלה. אבל אני אומרת שבוא נשאל את השאלות. בוא נתחיל לחשוב. ברגע ששואלים וברגע שחושבים, אז הפחד והחשש הזה, הוא הולך לאט לאט. כי כל הזמן אנחנו, כשמדברים על תכנון שיבה, אנחנו מתמודדים עם הפחד הישראלי משיבה.
אבל אנחנו גם מתמודדים עם הפנטזיה הפלסטינית לשיבה. פליט פלסטיני, הסבא של הצעיר שאנחנו עובדים איתו, עדיין מדמיין את הכפר שלו כמו שעזב אותו ב-48. ועדיין מדמיין את הבית שלו ליד המעיין וליד עץ הגפן, והוא חולם לחזור לשם. כשאנחנו מתחילים לחשוב על שיבה בפועל, אנחנו בעצם מנפצים את הפנטזיה הפלסטינית ברמה הזאת. כי פלסטין של היום אינה פלסטין של 48. והשיבה תהיה ככל הנראה לפלסטין אחרת. הצעירים הפלסטינים חיים, היום הם חיים בתוך משטר שמאוד גזעני, הם חיים בתוך חברה מאוד אלימה. וחלק מהרצון של השיבה ושל לחזור זה גם שינוי המרחב, שינוי הממסד ושינוי המשטר ועשיית צדק. זה אומר שהקבוצה שהיא שולטת ושהיא בעלת הכוח, היא צריכה לוותר על הרבה מהכוח שלה, במטרה לקיים חיים ומשטר שהוא יותר שוויוני וצודק. זה שיש קבוצה אתנית מסוימת שדורשת בכל מחיר שתישאר רוב, דבר שהוא לא מקובל עלינו. ולכן אנחנו רוצים לפצח גם את התפיסות האלה שהן בעינינו תפיסות גזעניות ולא מקובלות ולא מתנגשות עם הדבר המוסרי והבסיסי ביותר של אחת הזכויות מזכויות האדם, והיא זכות השיבה. כן, זכות השיבה, מימוש זכות השיבה, תשנה את המאזן הדמוגרפי. אנחנו רואים שזה דבר טבעי, שבמרחב יש קבוצות אתניות שונות, שהמספר של בני כל קבוצה לא ייקבע בכוח ובאלימות. אם זה המצב, אז זה המצב. זאת אומרת, המאזן הדמוגרפי ישתנה. זו דווקא הזדמנות בעינינו שהציבור הישראלי או הצד הישראלי בתפיסה הציונית, במקום להישאר כגורם כובש ושולט בכוח ומקיים משטר, אפילו משטר אפרטהייד במרחב הזה, זאת הזדמנות להסדיר את המקום שלו בתוך המרחב כקבוצה טבעית, כאזרחים שרוצים לחיות כאזרחים שווים ולהשתלב במרחב. אנחנו מאמינים שגם הכיוון הזה של לימוד וחשיבה על שיבת הפליטים הפלסטינית תחלחל גם בתוך החברה באופן הדרגתי, כך שרוב האנשים או לפחות השיח הדומיננטי יהיה סביב איך השיבה תתממש, ולא רק להתווכח על איך למנוע את השיבה ואם הזכות היא זכות קיימת או זכות לא קיימת.